So we are in the יישוב ומה שקורה זה, זה הכל על בסיס אמינות. כל לקוח מגיע, every customer coming, זה הסופרמרקט בפנים. אתם רואים? סגור. אבל יש לנו את זה. אופן. אין פה קשיר, לא קשיר, לא קופאי. תזיק אותו, אז הערות. אתה לוקח כל מה שבא לך, על כל דבר פה יש בחיר. רואי! איזה גבינות? במהל. גבינות? כן. מה, גבינות? אחר כך גבינות. זה הכל על בסיס אמון. אתה קונה, שם בזה, ומשלם. חבר'ה, זה נעים מאוד, זה נעים מאוד. איפה שקית? איך אתה מסקית? בינה צהובה. בינה צהובה וחומוס, גברת. לא, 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 יש לך חומוס. אין לך חומוס. יש חומוס בבית. אין חומוס. אין חומוס בבית. יש חומוס. יש חומוס בבית. בסדר. יאללה, רק זה. מה שקורה, זה משלמים פה על פי האמינות. מה שקנית, משלם. רק זה. יפה, איפה קופאית? תביא, לא קיימת כאן. מה, מה תביא? תראו איך זה הולך, תראו. תני לי בבקשה, אני עושה. רגע, ארטיקים. רגע, ארטיקים. ארטיקים, איך תביא ארטיקים? אני מוחקת, בסדר? היא מוחקת, כן, תמחקי. אחרי כזה הם יבואו ויקנו את זה. אריאל, תביא את המוצרים. תביא את המוצרים. עכשיו תורי, עכשיו תורי. ירדה, ירדה, טוב, ירדה. אני תורי. אני רוצה אחפתי. אה, יפה. אבל שימו, כמו איזה. צ'גה, צ'גה ביצה, אוקיי. אנחנו עד פה, 32 שקל אחרי, בואי תראי. רגע, רגע. רבי, בואי תראי. מה עוד? זה שלך? גם זה? גם זה? לא, don't make this עוד הפעם, עוד הפעם. תמיד זה לא קיים למחירון. מה יקרה? למה? תעשה שום. רגע. בבי. רגע, בוא נעשה את המחלה. רגע, תחיל למחלה. מה, תחילי למחלה. למה? לא, למחלה. אה, תראי בסקית, תראי בסקית, שיהיה מוכן. רגע, שיהיה מוכן. הכל על בסיס אמינות של היישוב. כל תושב קונה לעצמו ומשלם בכפית השניים. שיהיה בסקית, שימי מוכן. אין קופאית, אין מפתח ואין שום דבר. נו, צ'ק דה, אבית נתון. 2, 3, 4, 5 פריטים. יש שם 6 פריטים, איפה 6? כי בעמחרים אחרי. 3 אפיקים? כן, אתה רוצה את זה ליגה. לא, לא. לא, לא, אני לא רוצה. זהו, זה כל מה שקונים. תראי, תראי, תראי מה יש שם. לא. סור לבניל צ'וט חלבי, סור לקוקוס אננס, עמק קלאסי דג דג, מגניל של אריאל, קוטג' ופיוסטי. יופי, יוצא, בואי תראי כמה זה יוצא. 64, 40. יפ, קרדיט קרדיט. זהו. אריאל, מה זה? מה, נו, מה אתן רוצות? מה, להביא אותו? לא, לא, לא. טוב, רגע, אורי. חכה, עוד לא. חכי רגע. תעשה כמה. טוב, תראי, גם את זה הן רוצות, תביא עוד אחד כזה. תביא. כמה? תביא. כן, say no. רגע. שים ככה, ואין בואי. תעביר את זה פעמיים, תעביר את זה פעמיים. לא, תביא לי פעמיים. יש פה שתיים, אריאל, איפה זה? השלישי, לא לוקחים! לא לוקחים שלוש, רק שתיים, רק שתיים. יופי, יש לך. יופי. מזומן? לא, אשראי. נוסיף דין! נו. רגע, בוא נראה. חכה, בוא נראה. יש! עבר? יאללה, בוא. קח קבלה לסבתא. יאללה, כן. הכל בעצבאים. וסוף סוף הייתי יום אחד קופאי, קופאי ליום אחד. תביא לי את זה של החבר'ה האלה. לא, רגע, אני מחליפה לי ולמיתר. כן, ותנו לי את כל אלה. ביי.
חבר'ה, תודה שבאתם. קחי עצמי. בטח, חבר'ה, תיכנסו בקפה. מה, לא, אל תשימו את זה בשקית. זאת אני עובד עם השקית הזאת הביתה. סבבה. עוזב. שימה, אני עובדת עם השקית הזאת הביתה. יופי, יאללה, בנות. רגע, אני לא מבין. בסדר. קחי את המים, תומר. קחי את המים מג'ניס. קחי את המים. ככה אני רוצה. קחי את המים. תבדיקי את. את ומאי, תתחלקו. תודה רבה. אני לוקחת... מי? זה הסופר, ככה נכנסים על ידי הצ'יפ הזה. משלמים עצמאית, אוספים עצמאית המוצרים, בסדר. והרשות ממול. מה?